היי, אני שלומי מענף המיזוג ואוויר. רציתי לתת לכם טיפ מסוים על ההבדלים בין הגז הישן לגז החדש. כמו שקוראים, הגז הישן קוראים לו פריאון 22 בשפה שלנו, בשפת המיזוג אוויר, והגז החדש קוראים לו R410. החליפו את המזגנים האלה, את הגז הזה למזגנים החדשים, בגלל שהגז הישן היה פוגע באוזון ופוגע בסביבה. ונכון, הוציאו חוק שאסור יותר לייצר מזגנים עם הגז הישן, רק עם הגז החדש, ובגלל זה החליפו את הגז. כמובן, אי אפשר למלא גז חדש למזגן שעובד על הגז הישן, כי הלחצים הם שונים, וזה יכול לדפוק את המערכת. אז אם בא טכנאי, שלא יעבוד על אף אחד, וגז ישן זה למזגן ישן, וגז חדש זה למזגן חדש. איך יודעים אם זה גז ישן או גז חדש? הגז החדש הוא עם בלון ורוד, והגז הישן הוא עם הבלון הירוק.